שלום לכולם. עבר הרבה זמן מאז הפוסט האחרון שלי, אני יודע, ואני חייב לומר שאירועי ה7 באוקטובר פשוט הותירו אותי ללא מילים. מסתבר שהאמירה שכשהתותחים רועמים המוזות שותקות היא נכונה, בכל אופן כשזה נוגע אליי. אבל אני חושב שהגיע הזמן להאיר את המוזות, גם אם זאת תהיה השכמה כפויה. יש הרבה נושאים לדבר עליהם, על קונספציות, על אחדות, על התפכחות. אני אדבר על כל אלה בפוסטים הבאים. ולכאורה אנחנו לא מפסיקים לדבר על כל אלה בחודשים האחרונים. אבל אני מרגיש שמרוב דיבורים יש דברים שלא באמת נאמרים. אני מאמין שההנהגה הישראלית עדיין לא מסוגלת להביט בעיני הציבור הישראלי ולומר לו את כל האמת. ואני אגיד עוד משהו, אני חושב שלא רק ההנהגה לא מסוגלת להגיד את האמת, גם רבים מיושבי האולפנים האינסופיים האלה לא אומרים לנו את כל האמת בפנים. בפוסט הזה אני מבקש לנצל את הבמה הזו כדי להציג את השקפת עולמי בעניין החטופים דווקא, לפחות כפי שאני מצליח לראות אותה. אני עומד להגיד דברים קשים מאוד שאפילו הם בוקעים מגרוני, לקח לי הרבה זמן להכיר בהם בעצמי. ואתחיל בשורה התחתונה. כפי שאני מצליח לנתח את המצב, אם ממשלת ישראל לא תשנה באופן מהותי את המדיניות שלה בכל הנוגע למלחמה, רוב הסיכויים שנאבד חלק גדול מהחטופים, וכתוצאה מכך ייגרם נזק אסטרטגי כל כך גדול למדינת ישראל, שהיא לא תוכל להשתקם ממנו. עכשיו, הלוואי שאני טועה. מכל מה שפרסמתי עד היום, אני מאחל לעצמי שעל הפוסט הזה אצטרך לאכול את הכובע. אני חוזר ל7 באוקטובר. אין ספק שמדינת ישראל הייתה חייבת לצאת למלחמה בדיוק כפי שהיא יצאה אליה, באכזריות ובעוצמה חסרת פרופורציות. המהלך הצבאי הזה הוא שאפשר את עסקת החזרת החטופים הראשונה, בזה אין לי ספק. אבל ההיגיון של העסקה הראשונה הוא לא בהכרח ההיגיון שיעמוד מאחורי העסקאות הבאות. או לפחות הוא לא ההיגיון שיביא את אחרון החטופים הביתה בחיים. באופן אישי אני חושב שתחילתו של המהלך הצבאי היה הכרחי גם כאקט של נקמה, אני לא מתבייש להגיד את זה. המעשים שעשו בני העוולה מהחמאס לא יכלו שלא להיענות באקט של נקמה. זה היה הכרחי אפילו ברמה הנפשית של כל אחד מאיתנו. הדבר היחיד שאני יכול להצטער עליו הוא שהמנובלים האלה זוכים למוות מהיר מדי ונטול ייסורים. אבל עם כל הכבוד לנקמה, וכאמור, יש כבוד, נקמה זה לא תוכנית עבודה. כפי שאני רואה את זה, אנחנו חייבים להודות בלב כבד שאת המלחמה של ה7 באוקטובר הפסדנו. את מלחמת ה7 באוקטובר אני תוחם למעשה הטבח והחטיפה. המערכה שבה נרצחו לנו 1,200 איש, שבה נשרפו לנו מאות בתים ושבה נשבו לנו 240 בני אדם. המערכה שמתחוללת עכשיו בעזה היא מערכה אחרת. היא לא ההמשך של ה7 באוקטובר, חשוב לי להקפיד על זה, לפי השקפת עולמי. זה מה שהמנהיגים שלנו רוצים שנחשוב, והסיבה שרוצים לקשור בין שתי המערכות האלה, כאילו ההפצצות והכניסה לעזה, הן המשך ישיר למה שקרה פה ב7 באוקטובר, היא חוסר היכולת הנפשית שלנו להודות בתבוסה. אנחנו קושרים בין שתי המערכות כי אנחנו רוצים להקטין את מימדי התבוסה, בכך שנצליח להפוך את הקערה על פיה. להפוך את התבוסה לניצחון, כמו שעשינו ביום כיפור. האמירה של המלחמה יש שתי מטרות, חיסול החמאס והשבת החטופים, היא במקרה הטוב שגויה, במקרה הפחות טוב שקרית. כל מי שעיניו בראשו מבין את זה כבר. אין פה גם וגם, זה או. נכון, יכול להיות שתהיה בקרוב איזו עסקה שתחזיר עוד חלק מהחטופים. אבל כל עוד נמשיך במהלך הצבאי, החמאס ישאיר צמוד לחזה חלק גדול מהחטופים. סינואר הרי יודע שאנחנו מתכוונים לחסל אותו בסוף המערכה הזו. איזה אינטרס יש לו בדיוק לשחרר את החטופים? הסיכוי היחיד שהוא ישחרר אותם הוא רק אם יקבל ביטחונות לשרידותו האישית ואולי של חלק מראשי החמאס שעדיין חיים. לכן המסקנה היחידה המתבקשת היא שאם אנחנו רוצים לראות בחזרה את החטופים שעדיין חיים, אנחנו חייבים להסכים להפסיק את המלחמה, כמובן כחלק מעסקה שתחזיר כל החטופים הביתה. אני יודע שלאוזניים רבות האמירה הזו נשמעת כלא פחות מכפירה. גם לי קשה להוציא את המילים האלה מהפה, אני חייב להודות, אבל לצערי זה נראה לי כמו המסקנה ההגיונית היחידה. ממשלת ישראל צריכה להחליט בין שתי ברירות רעות. הראשונה, להמשיך במלחמה, לחסל את החמאס ולהרוג את סינואר. היתרונות שבברירה הזו הם ברורים.
קודם כל, עמידה ביעד אחד, לפחות של המלחמה, שזה חיסול החמאס. דבר שני, שיקום ההרתעה הישראלית כלפי כל מי שצופה בנו במזרח התיכון, כולל החיזבאללה. וכמובן, חיזוק האגו הפנים-ישראלי שספג מכה קשה, מכה אנושה, ב7 באוקטובר. יתרון שלישי, המנהיגות הישראלית תיתפס ככזאת שהצליחה להפוך תבוסה לניצחון, דבר שלא יזיק לה פוליטית, לפחות בקרב הבייס שלה, אלה שהנקמה בעבורם היא כן סוג של תוכנית עבודה. במילים אחרות, המשך המלחמה עד הסוף ישפר את שרידותו הפוליטית של נתניהו וממשלתו. החסרונות, לעומת זאת, שבברירה הזו הם סיכון חייהם של החטופים. בלי לקחת בחשבון את זה שאנחנו מסכנים אותם בעצם הפצצות שלנו עצמנו, ואני לא רוצה לחשוב בכלל בכמה כבר פגענו. ויש את הברירה השנייה, להפסיק את המלחמה כליל, במסגרת הסכם כמובן, לחוס על חייו של סינואר, לאפשר לו לצאת מעזה, פחות או יותר לפי המודל של ערפאת במלחמת לבנון הראשונה, ללקק את הפצעים, להודות בתבוסה, ובתמורה לקבל בחזרה את החטופים, לפחות את אלה שעדיין חיים. היתרון כאן ברור, החטופים בחזרה בבית. החסרונות, לעומת זאת, הם לא פשוטים בברירה הזאת. קודם כל, להודות שהובסנו, לפחות במערכה הראשונה, שהוא נזק משמעותי להרתעה הישראלית. הפסד לארגון טרור לא גדול במיוחד שעשה לנו בית ספר, ואסור להמעיט בעוצמתה של התבוסה הזו. חיסרון נוסף, לפחות מבחינת המנהיגים הישראלים, הוא נזק פוליטי שסביר שלא ייסלח, בטח לא בבייס הימני. אלו שתי הברירות העומדות בפנינו, כך אני רואה את זה. חייבים לומר את האמת פה. מדהים אותי שאף אחד מיושבי האולפנים האינסופיים לא אומר את זה בצורה ברורה כזאת. פה ושם רומזים על זה. ועוד יותר מדהים שמתוך ההנהגה אף אחד לא מציג את התמונה בצורה הזאת, ובמקום זה ממשיכים למרוח אותנו עם השקר הקבוע כל ערב מול מסכי הטלוויזיה של שתי מטרות המלחמה, חיסול החמאס והחזרת החטופים. עכשיו, ברור שמדובר פה בדילמה לא פשוטה, ואני חייב לומר שהמאבק בין שתי האופציות האלה מתחולל גם בי. השאלה הגדולה היא איזה מבין שתי האופציות תעשה נזק יותר גדול למדינת ישראל. לדעתי, כשבאים להכריע בדילמה הזו, יש משהו שחייבים לקחת בחשבון ושלא כולם מבינים אותו. אם ממשלת ישראל תחליט ללכת על האופציה של המשך המלחמה, ובעקבות כך נאבד חלק גדול מהחטופים, אני מאמין שבכך ייגרם נזק אסטרטגי לעתידה של מדינת ישראל, שאנחנו לא מסוגלים בכלל לאמוד את עוצמתו, ושהוא כנראה יהיה בלתי הפיך. תושבי העוטף הופקרו בצורה הכי מחפירה שיש. אם נפגוד בהם שוב, שום דבר שבעולם לא יוכל לשקם את האמון שיהיה לאזרחי ישראל בממשלות שלהם אי פעם. וכאן אני רוצה להסביר את הנקודה אולי החשובה ביותר. לא מדובר פה רק באמון. אני מדבר על שינוי ה-DNA של החברה הישראלית. במהלך שנות קיומה של המדינה נבנה פה האתוס שלא משנה מה, המדינה תמיד תחזיר אותנו הביתה. אם מדיניות הממשלה תביא למותם של חטופים, האתוס הזה פשוט יתרסק. ואני בכלל לא מדבר על המובן מאליו, שזה אובדן חיי אדם תמימים שהופקרו כבר פעם אחת. הערך של הערבות ההדדית הוא אבן יסוד בזהות הלאומית שלנו, שאנחנו תמיד כל כך מתגאים בו, שתמיד הבדיל אותנו מהשכנים שלנו ומהאויבים שלנו. פשוט יישחק עד אפר בימים האלה. כי הציונות תמיד הציבה את האדם לפני המדינה, את האדם לפני האדמה. ברור שתמיד היו גילויי הקרבה של אנשים למען הכלל ולמען המדינה, אבל גילויי הקרבה האלה תמיד היו מתוך בחירה. כמו גילויי הקרבה להם אנחנו עדים יום יום בעזה עכשיו. אדם רשאי להקריב עצמו למען הכלל ולמען המדינה. המדינה לעומת זאת אינה רשאית להקריב אף אדם אם הוא לא בוחר בכך. כאזרחים אנחנו מוכנים לאכול הרבה שיט מעצם החיים במדינה הזו. יוקר המחיה, מלחמות, המציאות הפוליטית מפלגתית שבה מעטים נושאים בנטל, כל נטל. ואנחנו מוכנים לכל זה כי בצד השני של המאזניים יש את הערבות ההדדית, הידיעה שכל אחד מאיתנו הוא חשוב, הוא נחשב, ושהמדינה תעשה הכל כדי להחזיר אותנו, שאם חלילה ניפול בשבי או גרוע מכך, אם נחטף מהמיטות שלנו, אנחנו יודעים שתכף יפרצו החיילים לטרמינל וישחררו אותנו. וההכרה הזו גם היא הולכת ונשחקת בשנים האחרונות. זה התחיל עם רון ארד, המשיך בקבר יוסף עם מדחת יוסף, ולמרבה האימה אנחנו רואים את זה קורה שוב ובקנה מידה גדול שבעתיים.
והנה לממשלה הזו יש סוף סוף הזדמנות פז לשקם את האתוס, אולי החשוב ביותר שיש לנו בישראל. את אחד הדבקים האחרונים שעוד מחזיקים אותנו כאן ביחד, והיא הולכת להחריב אותו בגדול. את הדבר הבא שאני עומד לומר עכשיו, אני אומר בצער גדול. מדיניות הממשלה הזו לא נובעת מטעות או חולשת דעת. המדיניות הזאת נעשית בעיניים פקוחות לרווחה. מישהו עושה פה שיקולי רווח והפסד, והוא קיבל החלטה מושכלת להמשיך בלחימה בידיעה ברורה שהיא מסכנת את חייהם של החטופים. כי כשהאתוס הזה יתנפץ לרסיסים, הוא יפער וקום ערכי כל כך עמוק, שהחברה הישראלית פשוט תתפורר בהדרגה. והוואקום הזה, כמו כל וואקום, לא יישאר ריק. לתוך הוואקום הזה ייכנס אתוס חלופי. ובאתוס החלופי הזה, האדם הוא לא תמיד במקום הראשון. באתוס החלופי הזה יש דברים יותר קדושים מחיי אדם. אדמה, למשל, או לאום, או אל. ולמרבה הזוועה, מההתרסקות האתוס הזה, שמשום מה אנחנו עדיין מאמינים בו, יש מי שמרוויח. ואני לא מדבר פה על החמאס או על החיזבאללה. אני מדבר על אותן קבוצות בחברה הישראלית שמציבות אדמה לפני אדם, שמציבות לאום לפני אדם. אותן קבוצות שמבקשות כבר כמה עשורים לשנות את דמותה של מדינת ישראל, לשנות את ה-DNA שלנו. והקבוצות האלה עשו את זה מהמקפצה לפני שנה בדיוק. כן, אני כמובן מדבר על הקבוצה שמיוצגת בעיקר במפלגותיהם של סמוטריץ' ובן גביר, הגרעין האידיאולוגי של הציונות הדתית. ריסוק האתוס הציוני הליברלי הוא שלב הכרחי בהפיכה הדתית ציונית משיחית שמבקשים האנשים האלה לחולל כבר עשורים. על חורבות האתוס הציוני אפשר יהיה להקים סוף סוף אתוס חדש, כזה שהאדם בו הוא לא המרכז. אתוס שבו האדם הוא כלי, הוא אמצעי למימוש פנטזיות משיחיות. זה המאבק שלנו היום וזה מה שמחכה לנו ביום שאחרי. אני מבקש לא להיות תמימים עד כדי כך לקריאות האחדות שנשמעות מהכיוונים האלה. לסיכום, הקריאות שאנו שומעים היום מנתניהו ומגלנט ועוד, שלא נעצור ונמשיך במלחמה עד הסוף, משמעותן ויתור על החטופים. אולי לא על כולם, אבל על רבים מהם. ויתור על האפשרות לראות אותם חוזרים אלינו בחיים. והלוואי שאני טועה, באמת הלוואי. מה שעומד בין חזרתם של החטופים חיים למשפחותיהם הוא האגו. גם האגו הלאומי שלנו וגם האגו של נתניהו וחבריו. מה שעומד בין חזרתם של החטופים בחיים הוא חוסר הרצון או היכולת שלנו להגיד הובסנו. ובשבעה באוקטובר הובסנו, אין דרך יפה להסתיר את זה. ואני קורא פה לנתניהו וחבר מרעיו שלא תעז להתכחש לכישלון הגדול בתולדות המדינה. שלא תעזו להתכחש לתבוסה המשפילה שעברנו בשבעה באוקטובר, תבוסה שאתה בעיקר חתום עליה נתניהו. הניסיון לטשטש את התבוסה באמצעות ניצחון טקטי ברצועת עזה הוא שקוף. אובדנם של החטופים, אם חלילה יקרה, יהיה אסון אסטרטגי למדינת ישראל, גדול הרבה יותר מכל הנפת דגל לבן והודעה בתבוסה. כי את זה עוד נוכל לשקם. אבל את אובדן האמון של אזרחי ישראל במדינה ושבירת האתוס הלאומי שלנו, אותו לא נוכל לשקם. אני קורא שוב לנתניהו וממשלתו, אמצו את הכישלון, את התבוסה הזאת, הכירו בה, ותרדו בבושת פנים מהבמה הפוליטית בבקשה. אפשרו לנו להשתקם ולהציל את מה שניתן ממדינת ישראל ומהערכים שאיכשהו אנחנו עדיין דבקים בהם.